ספורטאי ישראל עדיין מחפשים מדליה ראשונה במשחקים האולימפיים בלונדון, ואולי מכאן, באתר השייט האולימפי מאוימות, תגיע הישועה. הצטרפנו ליושב ראש האיגוד לסיור במקום ושמענו את מדליסט האולימפי על התחושות רגע לפני ועל הלוק החדש. הרבה אהבו, ודווקא זה שימח אותי. אני עשיתי את זה עוד הפעם, כי אני מאוד אוהב את הדגל והמגן דוד, ואמרתי, נעשה משהו מיוחד לקראת הטקס. המזג האוויר באמת עד עכשיו היה די חם וקיצי, אבל כמו שאומרים בארץ, לא כל יום פורים. והיום זה היה יום שיוטים ראשון לדגם שאנחנו לא מתחרים בו, אז אפשר להגיד שמבחינת השייט האולימפיאדה נפתחה והמזג האוויר לא איחר לבוא. אז המזג האוויר הנורמלי של ויימוט פה, שזה רוחות בינוניות עד חזקות, הרבה עננים, הרבה גשם, ככה שלזה מה שציפו, ובינתיים זה מה שיהיה, וגם התחזית. פיזית ומנטלית וכל מה שאפשר אני מוכן, אבל ההרגשה במים עדיין לא בשיאה. אבל היום זה היה אימון אחרון, ואני מקווה שההרגשה תשתנה לפני השיוטים הראשונים. אתם ככה עוקבים אחרי הספורטאים הישראלים, מה עושים? כן, מסתכלים כל הזמן, עוקבים מרחוק מה שנקרא, ואם אפשר ויוצא אז כמובן שאומרים כל הכבוד ומדברים, אבל בינינו לבין עצמנו אנחנו תמיד מסתכלים ומדברים על הספורטאים האחרים ומקווים שהם יצליחו. האתר הוא כמו שאנחנו צפינו, כאשר המזג האוויר בשבוע, שבועיים הראשונים היה רוחות קלות. עכשיו למען האמת הוא חוזר לצפי הרגיל פה של הקיץ, רוחות חזקות, בינוניות, חלשות, משהו מעורב. זה בתנאים שאנחנו מצפים להם. אנחנו את האתר הזה מכירים לאורך שנים כבר, אנחנו מתאמנים פה לפחות 3 שנים. ככה שכל אחד מהשעתים שנמצא פה והגולשים יודע בדיוק גם מה המטרה שלו, וגם בעצם הוא מכיר, האזור הזה מוכר לנו מאוד, זה לא משהו שמפתיע אותנו בכלל, כולל התנאים של המזג אוויר, חלשים, חזקים. כרגע אנחנו נמצאים במצב טוב מאוד. יש לנו מטרה אחת לחזור עם מדליה מפה, וזה מה שאנחנו נעשה.